שלום לכולם, ברוכים הבאים, מה קורה, מה המצב, מה העניינים, סרטון חדש בערוץ. את נותנת כוח בעצמי להאמין לחלום ביחד, חלומות מאושרים. אני רוצה להראות לכם, כי אני תמיד מאוד מדגישה שבבניית ציפורניים, מי שעובדת בשיטה משולבת, אז בדרך כלל אנחנו שמות בין כדור אחד לשניים, לא צריך יותר. ובמילוי אנחנו שמות רק כדור אחד, כי הלקוחה חזרה בזמן, ויש את הרווח הקבוע, שמספיק כדור אחד, לא צריך להמיס על הציפורן עוד, במיוחד אם הלקוחה היום עושה לאג ג'ל. אבל זה לא המקרה, ולכן אנחנו לא עובדות לפי הספר, אנחנו עובדות לפי העין המקצועית שלנו. הלקוחה הזאת, האקריל מגיע כמעט עד הקצה. ברור, ברור שאני לא אעשה כדור אחד, אני אעשה פה שניים עד שלוש כדורים, ואני מזכירה לכם שזה מילוי, זה לא בנייה, לכן אין לזה חוקים. תסתכלו, ברור שפה אני אשים שניים, אין לזה חוקים מהבחינה הזאת שאם מישהי למדה שבבנייה היא צריכה ככה וככה כדורים ובמילוי ככה וככה כדורים, אין לזה שום שייכות עם לקוחה בה שהאקריל נמצא כבר בקצה. אני שייפתי לה את האקריל ואני השארתי את זה לפני הטבילה כדי שתוכלו ככה לראות איפה האקריל מגיע, שהוא, יש פה ציפורניים שהוא כבר ממש בקצה. לכן מאוד מאוד חשוב מבחינתי, כשאני מסתכלת על הציפורניים האלו של הלקוחה, לבנות לה, זה כמעט כמו בנייה, בלי להדביק טיפסים. כלומר, החומר צמוד לאור, יש טיפסים מודבקים, כביכול, ואני בעצם עכשיו בונה לה. עכשיו, היום אין להקים, למשל, לפחות אני יכולה לדבר על עצמי. היום אני הוצאתי את כל הלאקים מהמקום שלי, לא היום, מזמן, כן? אני עובדת רק עם לאק ג'ל. ולאק ג'ל, כמו שאני תמיד מסבירה, זה ארבע שכבות. זה בייס, זה פעמיים לאק ג'ל לקבל את השכבה האטומה, וטופ. אפילו מי שמדלגת על בייס וישר שמה פעמיים לאק ג'ל וטופ, זה עדיין שלוש שכבות. אז אין צורך להמיס על הציפורן. אנחנו רוצות את הציפורן כמה שיותר קרובה לטבעי ולא מגושמת ועבה מחומר. עכשיו אני מתחילה לשים את הנוזל אקריל לייבש את הטבילה, כי אין צורך במייבש דבק. אני מייבשת, מה זה לתרועה? מכחול מספיק ל5-6 ציפורניים. עכשיו לפעמים זה מספיק לי יותר, אני לא רוצה להלחיץ, ואני אומרת תמיד לבנות לא לקחת, כי המטרה שלי שהם לא ייקחו כל ציפורן נוזל. ואני עכשיו מתחילה לעבוד. אני מתייחסת למילוי ציפורניים הזה כמו בנייה. החומר מגיע ממש לפה. אז אני לוקחת את הכדור הראשון, לוחצת, מושכת. ואני מוסיפה את הכדור השני. ואז בעצם זה סוג של בנייה, כי ללקוחה אין בכלל אקריל על הציפורן, הוא בקצה החופשי. אז לא להיבעל מזה אם אתם צריכות בציפורן הזאת כדור אחד או כדור שני. אני למשל בסרטון הזה יכולה לקחת כדור אחד, אבל אני לא רוצה, המטרה שלי באמת להראות לכם ולבנות לכם עם שני כדורים על מנת שתראו. אבל מי שיודעת לקחת כדורים קצת יותר גדולים יכולה גם לסיים בכדור אחד. אבל מי שעדיין קצת לא מיומנת לעשות את זה בשניים ולא בכדור אחד גדול, שחלילה לא יתייבש או שהוא יהיה רטוב מדי, בדיוק איפה שהמילוי שלה הסתיים, זאת אומרת שהוא צמח בדיוק איפה שהקו, שם בנקודת התורפה אני מתחילה את הכדורים. יכול להיות שאני, יכול להיות שמישהי תעשה את זה בשלושה כדורים, יכול להיות שמישהי תעשה את זה בשניים, יכול להיות שמישהי תעשה את זה באחד. אבל המטרה שלי באמת, תסתכלו, ענת, עשי זום קרוב, אתן רואות את הסימן הזה? זה הסימן של האקריל. זאת אומרת,
כל השטח הזה של הציפורן לא היה לה כלום, מלבד הלק ג'ל כמובן. והציפורן הייתה ארוכה, לא הספקתי להראות לכם, אבל אני קיצרתי את זה והגלתי. אז לכן הכדור הראשון שלי יתחיל מפה, ואז אני אעלה, ובמקרה הזה למשל, אני אעשה ללקוחה שלושה כדורים. אני אקח שלושה כדורים קטנים, אין צורך להמיס על הציפורן, כי זה סוג של בנייה, אני לא מחפפת, אני לא עושה כדור אחד ואני אומרת יאללה, כאילו הוא יחסה לי את הכל. לא, אני עושה את זה בדיוק כמו שאני עושה בנייה. כדור עליו ומעליו. מי שמכירה אותי יודעת מה זה המונחים והמושגים האלו. ועוד כדור אחד קטן ליד הסי, עליו ומעליו, אוזן, אוזן, וסיימנו לבנות את הציפורן. וכל החומר עליה כמו שצריך, תסתכלו, אין חומר על האור והכל בסדר. הלאה. לאגודל אני אקח כדורים יותר גדולים. עד הסוף. ועוד כדור אחד, הכדורים יותר גדולים, האגודל רחבה. ואז בעצם יש לי כאן, אני צריכה להכניס למכונה, ובנות אתם שואלות אותי כל כך הרבה על המכונה שאתם שומעות שאני אומרת ללקוחה, זו מכונת איבוש, יש לה סוג של וינטלטור, אבל תכלס לא בשביל זה היא נמצאת על השולחן. מי שמקצועית יודעת שברגע שהיא מסיימת לשים חומר ללקוחה, ללקוחות יש נטייה להסתכל בפייסבוק, לראות מה הם הפסידו ב-10 דקות, ב-20 דקות שהן יושבות על הכיסא. ואז הן מתחילות לתקתק עם הידיים. החומר טרי, הוא רך, אני רק עכשיו שמתי אותו. ועל מנת למנוע מהלקוחה לעשות את זה, אז אני אומרת לה להכניס את, את הידיים למכונת ייבוש. המכונת ייבוש זה סוג של וינטלטור, אז כן, היא מייבשת, אבל האקריל גם מתייבש באוויר. בעיקרון אני עושה את זה שהלקוחה לא תשחק עם הציפורניים ותלחץ לי כשהחומר טרי. אז אני ממשיכה, יש עוד שלוש ציפורניים, ובאמת המטרה שלי הייתה להראות לכם בסרטון שגם אם היא חוזרת למילוי ואתן עושות סוג של בנייה, זה נכון וזה בסדר. זה נכון וזה בסדר. אז מה אם היא חזרה למילוי? היא חזרה למילוי שאקריל התרחק, ואין לי שום ברירה אלא לעשות, תראו אתן רואות פה, זה אקריל. אין לי שום ברירה אלא לעשות לה סוג של בנייה. מאוד חשוב לקחת כדורי אקריל כמו שצריך, אין מה לשייף. בזמן האחרון אני מעלה לכם הרבה סרטונים של טיפים שלי שקשורים לסגירות, להנחת החומר, לשיופים. אז תעקבו ותראו, כי יש שם באמת טיפים שיועילו לכם, שמי שמתקשה בתחום ולמי שכבר אין כסף, אז שלא תצטרך ללכת לאף סדנה, לאף השתלמות, ולהוציא שוב כסף על לימודים. אני ממש מקווה תמיד, וכל פעם שאתן רושמות לי בתגובות, רחלי כמה עזרת לי, אתם לא מבינות כמה אני מאושרת, שהצלחתי באמת לתרום ולעזור לכם. עכשיו בואו נסתכל על היד שלה. ברגע שמניחים את החומר כמו שצריך, אין מה לשייף. בחדות העין ביניכם יכולות לראות באמת שהאקריל לא נמצא על האור. 5 דקות שיוף וסיימנו את העבודה. למה? פה. אני חוזרת תמיד לכאן. ברגע שהנחת החומר טובה, אז אין שום בעיה. את יכולה להכניס למכונה. זהו. זהו, סיימנו.